שלא מוכיחים שבאת... תגידי לכם משהו יותר חשוב לכתוב עליו? איזה פיגוע או משהו? אבל איך לדעת איך אפשר למצוא אותה? שמעתי שהן מופיעות בלילות של ריח מלא, ושרק מי שמאמין זוכה לראות אותן. ראיתי גם וידאו ביוטיוב שמסביר איך אפשר להפוך לבת ים. זה משהו ממש אידיוטי. צריך לשתות איזה שיקוי מגעיל, ואחר כך להתאמן בהלכת ולקפוץ ברגליים צמדות כך. וופה, וואו! וואו, וואו, זה מדהים! כן, יופי. תקפצי קצת יותר לשם, תמר. יופי, תמר, יופי, עוד, עוד. בואי נעת מקסימה, באמת. את משהו מיוחד. את יודעת מה? את בתולה אמיתית. פשי! מה נראה, מה, אתה פדופיל? אה? תכף תיקח אותו לבית, אתה נוס אותנו ותחתוך אותנו לחתיכות. בואי, אני ישן פה במלון בחיפה. יש עוד מלא עיתונאים, לא ממש תהיה לנו פרטיות. אלגנטי. תגידי, מה עם קצת נשיות, רוח, עדינות, שמעת על זה? למה אני צריכה את הדינה אם אתה יורד לנו לצורה?